מסכימה. קדימה. חבר'ה, שנץ בלוז. מה שראיתם פה נקרא ניהול מחוץ לקופסה. כי הבוס מבינה והבוס יודעת שכדי לקבל תפוקה מלאה, היא צריכה לתת לנו את מה שכבר ידוע מזמן בספרד, ארגנטינה, גרמניה ודרום אסיה. השלף שטונדה, הסיאסטה. בבנגלדש, שנת אורז. כי חייבים לשים את הראש, אחי, מנה טובה של אורז. השנץ. כבר ברומא העתיקה זה היה נהוג. בסין ובטיוואן, השנץ הפכה חוקתית. וביפן יש חדרי ממנום בעבודה. ואיך זה קשור לבוס שלנו? או. היא מאוד אוהבת לקרוא מחקרים חדשים. ובמקרה, התפרסם בכתב העת של האגודה האמריקאית לגריאטריה, מחקר בו בדקו את הרגלי הנמנום של 3,000 סינים מבוגרים. לא פחות. למה סינים? הסינים שישנו שנץ ואלו שלא עברו אבחון. ומה התגלה? שסיני אחרי שנץ פותר טוב יותר בעיות במתמטיקה, יש לו זיכרון חד יותר, והוא אפילו מצייר יפה יותר. הבוס הבינה שאם היא תקצה זמן לשנץ, היא תקבל עובד רענן יותר, חכם יותר ויעיל יותר. שוב צדקת. תשען עכשיו. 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 נדב. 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 אני מניח אותו. שנץ בלוז? לא.